פחות מאחוז מאוכלוסיית העולם יכולה לשחות 3-4 דקות שחיית חתירה ברציפות. וזה מטורף. אבל זה מתחיל בסיפור שלי. כן. אני, זה תופסתי ב-2000, אני עוד 30 קילו, זה 40% ממה שצריך. אני מעשן קופסה ליום. עובד 24/7. במה? זה העולם הקודם שלי, אבל הייתי אחד השותפים בחברה שעושה ייעוץ אסטרטגי, עבדנו בעיקר בעולם, עשיתי הרבה כסף, הכל היה טוב, אבל הייתי שמן, מדושן, לאה, עצוב, עייף, ולא יכולתי להסתכל במראה. מי שם לך את המראה המטאפורית בפנים? חבר נכנס למשרד, אומר לי, בונה, יא שמן, מה קרה לך? וזה הפיל לי את האסימון. חבר של wake-up call. כן. אני קם בבוקר יום אחד מהמיטה, רוצה לראות את איבריי המוצנעים, לא מצליח, כי הקרס מסתירה. וואו. אני מחליט שאני עושה מעשה, הולך לדיאטנית, מתחיל ללכת, נפצע בברד, הולך לרופא, אומר לי, תשמע, לך לשחות. אני מנסה לשחות חתירה, מגיע לבריכה, מנסה לשחות חתירה, ואחרי שתי בריכות, אני לא מצליח. לא רק זה, כל המבוגרים והמבוגרות במסלולים לידי עוברים אותי, בלי בעיה. עשיתי מה שכל ישראלי טוב עושה, הלכתי, ביקשתי טיפים. לא עזר לי, לא מהמצילים, לא מהחברים, לא לכלום. גם הלכתי לאיזה מישהו ששחה מאוד מהר בזמנו, ואומר לי, הוא שולח אותי ממנו, ואני בקריזה. 20 דקות אחרי זה, מחפש באינטרנט, עולה על אתר שקוראים בו TI, וכתוב שם, למה אתה לא יכול לשחות חתירה למרחק? איך אנחנו יכולים לעזור לך? קניתי ספר, קניתי DVD, התחלתי ללמד את עצמי שחייה בהתכתבות אצל DVD ידוע. זה תהליך מאוד זה, יש לי קורדינציה על גבול הפיגור, מה שאני לא מצליח, מה שמצליח בדרך כלל לבן אדם, לי מצליח כפול 3. כן. 3X, אוקיי. אבל בסופו של דבר אני מצליח ללמד את עצמי, קצורו של דבר, זה היה תהליך מאוד ארוך, סבא מרורים, בסופו של דבר אני מטיס את עצמי ל-48 שעות לארצות הברית, לעשות weekend workshop, רצה הגורל שהמייסד של TI מעביר את הסדנה, אומר לי למה שלא תביא את זה ישראל, וזה מה שאני עושה. אתה באותו זמן גם בחור גדול, בחור שם? לא, אני כבר בסדר, אני כל הזמן חיפשתי משהו שיעזור לי, אפרופו אורח חיים בריא, לתחזק את זה לאורך זמן, לא לרדת, לרדת כולם יכולים לרדת. מה העיקר של שחייה? השחייה, תראי, שחייה יש בה צ'יט, יש בה קאץ', זה ספורט טכני. אם אתה יודע את הקטע, אתה יכול לשחות לאורך זמן, אוקיי? וזה מה שאני רוצה להגיד, כל אחד יכול לשחות חתירה לאורך זמן, לא משנה בין כמה הוא שוקל, איזה מין הוא, אם יש לו כוח ברגליים, אין לו כוח ברגליים, כל זה בולשיט, שטויות, כל אחד יכול, אוקיי? זה הקטע, ומה הצ'יט? הצ'יט הוא כזה. תראו, כשאנחנו שוחים, אני שוחה לעבריכם, יש מים לפניי, צריך לפנות אותם, נכון? עכשיו, כשאני שוכב על המים, הרגליים שוקות, ואז אני מפנה המון מים, כמו לרוץ במים עד גובה המותניים. שוחב, אוקיי? יש לך התנגדות. המון התנגדות, וכל הקטע זה לדעת להציף את הרגליים. אם אתה יודע להציף את הרגליים, אתה שוחה דרך חור יותר קטן. אתה שוחה דרך חור יותר קטן, אתה מזיז פחות מים. אתה מזיז פחות מים, אתה לא מתעייף. אתה לא מתעייף, אתה יכול לשחות לאורך. אין עבודת רגליים כמעט, זה לפי מה שאני שומע ממך. פחות הרגליים, כי אין לנו, לרוב האנשים אין גמישות בקרסול, אין לך גמישות בקרסול, חבשת בועט, וזה השרירים הכי גדולים בגוף. צורכים הכי הרבה אנרגיה, אתה מתעייף. אוקיי, אז בעצם הקורס הוא כמה זמן שעושים קורס? זה תוכנית שנמשכת 10 שבועות, יש לך כזאת אפליקציה, זה מלווה אותך, אתה יודע בדיוק מה לעשות, איך לעשות, מה אתה עושה כל שבוע, מה אתה צריך לתרגל וכו'. זה בגדול הסיפור של איך עושים, ואנחנו מתחייבים. זאת אומרת, באחריות, כל מי שמגיע... גם אנשים עם קורדינציה נמוכה כמוני? גם כמוני הצליחו, אז גם את, כן. אבל עכשיו, לא אנשים עם פחד מהמים. לא אנשים עם פחד, אתה צריך לדעת את הבסיס. כן, כן, בדיוק. אתה צריך לדעת את הבסיס, אם אתה יודע לשחות חזה, להכניס את הראש למים, אתה קנדידט, עוברים אצלנו 10,000 כל שנה. כן. זה ספורט מקסים, וכמו שאמרתי, זה ספורט שאתה יכול להצטיין בו מהר. אתם יודעים, קראתי את הסקר של משרד הבריאות, התפרסם לפני כמה שבועות. 2/3 מהישראלים לא עושים פעילות גופנית, חצי בעודף משקל. יש קטע, אצלנו באים אנשים ששונאים ספורט, שונאים. הם מתחילים איזה משהו, כמה תנועות, אני עושה בריכה, אני עושה שתי בריכות, כן. 3 בריכות וכולי, אז זה כאילו גייטווי, זה שער, זה דלת אחורית לאורח חיים בריא. ילדים, מבוגרים?
בעיקר מבוגרים, יש לנו תוכנית לילדים, אבל בעיקר אנחנו פרוסים בפריסה ארצית, ואנחנו באים אצלנו, אלינו בטטות קורסה, אנשים שסובלים מגב, המון המון חתכים של האוכלוסייה, שפתאום מוצאים דרך מכשיר, וכל אחד יכול, בעיקר אלה שמעולם לא עשו ספורט. גדי כץ. מעניין, גדי, תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, שנה טובה. תודה, שנה טובה. 13.